רוצה להיות תמיד הוא, את המאה אחוז, תמיד הוא רוצה, בכל דבר, בכל דבר הוא לא, לא מסכים עם עצמו, רוצה כל הזמן, הוא לא יכול, אין 70% 60%, תמיד הוא רוצה להיות בכל דבר. יש לו רדיפה עצמית מצד הקדושה, אני לא מצד כאילו... כן, כן, אני מבין. פה, זה, הנקודה הזאת היא קיימת, היא מצויה. יותר או פחות, אבל היא נקודה ידועה. לגבי זה, מאוד חשוב לברר את הדעת הנכונה, איך להסתכל על הדברים, ולאט לאט את ההסתכלות הנכונה להעיר לתוך הלב. לא, זה לא, זה תהליך, זה לא ביום אחד קורה. והנקודה הזאת, זה צריך מידתיות נכונה בכל דבר. מצד אחד, נחזק את אותו מצב שהוא רוצה שלמות. אותו אדם נחזק את זה. כתוב, חז"ל אומרים, לעולם יגיד אדם מתי יגיעו מעשיי למעשי אבותיי אברהם ויצחק. זאת אומרת שכל אדם באמת צריך לשאוף לשלמויות גדולות מאוד. אתה רואה, זה דברי חז"ל, זה אמת, נכון? אבל רבנו מגלה לנו שגם בזה צריך לדעת איך ללכת נכון. לא לוותר על זה, רק לדעת איך ללכת נכון. ושאדם לא יהיה כפייתי ולוחץ מדי על הנקודה הזאת, ומה הסימן? מה הסיבה לסימן הכפייתיות? חוסר שמחה ועצבים. חוסר שמחה ועצבים, זאת אומרת, אדם עבר את המידה הנכונה של לעבוד את העבודה הזאת, מתי יגיעו מעשיי למעשי אבותיי. ולכן, איך מאזנים את זה? איך מאזנים את זה? על ידי שאדם ישמח וילמד להעריך כל דבר ודבר שהוא עושה בתורה ובמצוות. ולהתחיל להתבונן, זה לא מובן מאליו. זה לא מובן מאליו שבכלל אני יושב ולומד תורה. היום כמעט כל אחד בדור יכול להסתכל עם אח שלו, בן דוד שלו, או חבר שלו מהילדות או, ויותר, כן? איפה הם נמצאים עכשיו ואיפה הוא נמצא. לראות שזה מתנת חינם, זה חסדים אין סוף שהקדוש ברוך הוא נתן לנו. וללמוד להעריך ולשמוח במה שיש לנו, זה מאזן את מתי יגיעו מעשיי למעשי אבותיי. בברסלב אמרו את זה במשפט אחד. אדם צריך לרצות את הכי גבוה ולשמוח בהכי נמוך. זה בעצם הסיכום של הדבר הזה. אם אדם לא מעריך, לא שמח, לא מודה לקדוש ברוך הוא על הטוב, על הטוב שהוא נמצא בו, מה אתה רוצה יותר מזה? לא אתה. אז איך האדם יבוא, ידרוש מהקדוש ברוך הוא? הקדוש ברוך הוא אומר, על מה שנתתי לך אין סוף, אתה לא מודה לי. אתה לא שמח מה שנתתי לך. אתה עצבני עוד זה, אתה עוד מתעצבן על איפה שאתה נמצא. אז מה, אתה רוצה שאני אתן לך עוד יותר? אז מה תהיה? אז עוד יותר תהיה עצבני. אני נותן לך כל פעם שיותר לך, אתה יותר עצבני. אז מה, אתה רק על זה, בסוף תגיע לעצבים. בכלל, מחלת עצבים. לא אתה אישית, מי שנמצא במצב הזה. העצה לאזן, איזון, לא ויתור, לא ביטול. כי האדם, זה נכון שאדם צריך את השלמות, לרצות את השלמות, לשאוף לשלמות. אדם צריך לשלוף את זה. אבל אדם בד בבד צריך להגיע, לדעת, להודות, לשמוח ולהכיר, להכיר את העבודות הכי פשוטות כביכול שהוא עושה. אבל זה לא פשוט. מה זה, פשוט להניח תפילין? הוא מודע, אבל הוא כל מיני מרגיש חסר עדיין. הוא מודע, הוא מרגיש שזה לא האמת, שהוא עושה את זה, שזה לא נכון. אז הנקודה היא האיזון הנכון. האיזון הנכון בין הדברים. לעשות את האיזון, נשמח במה שהוא זוכה עכשיו? כן, בוודאי. זה האיזון? כן. ואני אגיד לך גם משהו, אדם לא יוכל להתעלות עד שהוא לא יודע לשמח במה שיש לו. המניעה של האדם לעלות זה שלא שמח במה שיש לו. ויש מכתב של פרי הארץ, אומרים, ועל זה ששאלתם, שאלו אותו שאלה, התלמידים שלו, על זה ששאלתם אותי על כל הירידות והמניעות, כי אינכם שמחים בעבודתכם. ככה, זה הלשון של פרי הארץ. יירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.